בשבוע שעבר התפטר הגנרל בדימוס ג'ון אלן מתפקידו כנשיא מכון ברוקינגס למחקר מדיניות חברתית בוושינגטון. זה קרה לאחר שהתברר כי יותר מחצי שנה הוא היה תחת חקירת הבולשת הפדרלית, מחשד כי הסתיר את פעילותו כסוכן של קטר בשנת 2017 מבלי לדווח על כך. כזכור, ממשל טראמפ פעל כנגד קטר, בת בריתה של איראן והמממנת העיקרית של חמאס. ג'ון אלן מוכר היטב בישראל משום שהוא שימש כיועץ הביטחוני של מזכיר המדינה ג'ון קרי בממשל אובמה בשנים 2013-2014. הוא גם ניסח תוכנית ביטחונית במסגרתה ישראל תסכים לוותר על הריבונות בבקעת הירדן ובהמשך גם על נוכחות צבאית שלה באזור. ממשלת נתניהו כמובן דחתה את התוכנית על הסף, אבל הגנרל אלן אסף כאן לא מעט מכרים וקשרים בעולמות הביטחון. קרוליין גליק פרסמה בסוף השבוע שבשנת 2016 חתמה חברת הממד החמישי, אשר בראשה עמד היושב ראש בני גנץ, על חוזה העסקה עם אלן בסך $10,000 לחודש ו1.5% מערך כל חוזה שיתווך עבור החברה. כזכור, ראשי החברה טענו שפיתחו תוכנת ריגול המבוססת על בינה מלאכותית שמסוגלת לנבא פשיעה עתידית. Game Changer קרא למערכת המפכ"ל רוני אלשיך. המערכת לא הבשילה לכלום, וכעת הרשות לתחרות מנהלת חקירה די רדומה בעניינה. על פי הממצאים של ה-FBI, ראשי הממד החמישי רצו שג'ון אלן יתווך בינם לבין קטר כדי למכור את הטכנולוגיה שלהם. גליק מפרסמת כי בנובמבר 2016 שלח אלן מייל לאנשי הממד החמישי, ובו הבהיר כי הקטרים ביקשו ממני להמליץ על המוצר לראש המודיעין הקטרי ולשר ההגנה. אלן סבר כי ההמלצה שלו ככל הנראה תשלים את קבלת ההחלטות שלהם ותביא לאישור קטרי לרכוש את המוצר של הממד החמישי. שלב א' של הפרויקט הוא ערך ב-72 מיליון דולר. אם אתם שואלים את עצמכם בצדק, מי נתן לממד החמישי אישור למכור מערכת מודיעין מתקדמת למדינת אויב כמו קטר, בת בריתה של איראן ומממנת החמאס, אז דעו לכם שאין אישור כזה. וזה הגיע מארצות הברית. וקרוליין גליק בישראל היום הציגה מסמך, וזה המסמך כאן, זה דף אחד מתוך מסמך שלם, וזה מסמך שמספר את הסיפור של גנרל ג'ון אלן. גנרל ג'ון אלן נחקר על ידי ה-FBI בשתי פרשות, פרשה אחת שהוא ייצג את קטר, רק שאני אזכיר, ג'ון אלן היה מפקד הכוחות של נאטו בארצות הברית, באזור המפרץ הפרסי והמפקדה שלהם בקטר, כך שהוא הכיר היטב את שליטי קטר. שהוא פרש, אז הוא התקדם יפה במפלגה הדמוקרטית, מיד אני אגיע למה זה חשוב, והוא נהיה עוזר של שר החוץ. הוא גם ביקר בישראל הרבה פעמים, היה לו כל מיני הצעות, למשל לוותר על בקעת הירדן, להפסיק את ההתנחלויות, כל מיני דברים הוא דחף את הידיים שלו, ובין היתר הוא נהיה גם נציג של קטר, אחד בשם זואבי, ייצג את קטר בארצות הברית, והוא גייס אותו לעניין, אז הוא נחקר על העניין הזה, וזואב מחר אותו, ואז ג'ון אלן מחר את גנץ, בחקירה שלו ב-FBI, ומה הוא סיפר בחקירה של ב-FBI, שב-2016, בעקבות הפיילוט וההסכם הראשוני עם המפכ"ל, הוא גייס אותו, בני גנץ ורם בן ברק גייסו את ג'ון אלן, למכור את הממד החמישי לקטר. מה הובטח לו, וגם קויים, הוא קיבל מזכורת במשך כשנה, $10,000 לחודש, ריטיינר מה שנקרא, ועוד 1.5% מהצלחת העסקה. הוא נסע לקטר, על הנסיעה הזאת הוא קיבל $40,000, הציג את התוכנית העסקית, השיווקית המלאה לשליט קטר, שליט קטר הסכים לזה, לעסקה של $72 מיליון, והוא חזר עם זה לישראל, והיה צריך לחתום מהצד של הממד החמישי על העסקה הזאת עם קטר. למרבה הצער, התפוצצה הפרשה עם וקסנברג, והממד החמישי נפלה, וזה לא יצא לפועל. ולולי כל זה קרה, לולי זה, התקלה התרחשה בארצות הברית, העסקה הייתה נחתמת. האם אפשר היה להרער או להתלונן, או כי בכל זאת, כפי שאמרת אתה, בשביל לתת משהו שהוא נשק סייבר למדינה כמו קטר, צריך אישור של משרד הביטחון, ולא היה. נכון, לא רק שלא היה, אני התחלתי לחקור, אמרתי קרוליין גליק התחילה, אבל היא לא המשיכה כי פיתרו אותה, אבל אני, אי אפשר לפטר אותי כי אני עצמאי, אז אני המשכתי בחקירה ונברתי,
וקיבלתי ממשרד הביטחון, הנה, ממשרד הביטחון, ואני אקריא לך את התשובה שקיבלתי, החברת הממד החמישי אינה, ולא הייתה רשומה כיצואן ביטחוני, באגף הפיקוח על הייצוא ביטחוני אפי, וגם כך לא עובדיה או מנהליה, החברה לא רשמה מוצרים באפי, על החתום משרד הביטחון. זה האישור. המשמעות, 5 שנים מאסר על אי רישום המוצג, ו8 שנים על שיווק המוצג, כי הוא נסע, ג'ון אלן נזכיר לך, והוא כבר עשה הסכם, הקטרים חתמו לו בצד שלהם, על ה-72 מיליון דולר. מי היה יכול להיכנס לכלא על הדברים האלה? מי שעשה את העסקה. שזה כל צמרת הממד החמישי? בוודאי, נכון, בראשם, אגב הוא עסק ישירות, מול השניים העליונים, זאת אומרת, בני גנץ ורם בן ברק, הוא היה ישירות מולם.